ויכול לזכור את זה ככה, אבל פשוט חושב. ברור, כן. ובכלל, הכל שהיא מאוד חסרה לי, אגב, תדע לך, בכל התקסים האלה, וה... אני חושב שהיא עושה תקסים. אני לא ראיתי אותה, לא בשרים בכיכר. אתה יודע מה, אתה צודק, כאילו, למה אני לא מצליח ב... להבין איך, לדעתי מבחירתה, לדעתי זה משהו שהיא לא רוצה, כי אין מצב, אין מצב שלא היו רוצים, היא פשוט, כן, יכול לזכור זה, היא ואריק איינשטיין זה כאילו הכל של יום הזיכרון. כן, כן, חייב להגיד שכל הפרויקטים האלה של חיילים כותבים, הם כן טובים, זאת אומרת, הם מאוד מושקעים, הם תמיד טקסטים מאוד איכותיים ושונים. כן, זה לא הופך אף פעם לפזמונים, זאת אומרת, זה לא הופך לשירים, הם לא תמיד נכתבים, כתבים כשירים להלחנה. נכון, אבל בגלל זה הם כתובים אחרת. להלחנה לעתית נקרא. שיר כמו שום דבר לא יפגע בי, לא יכול להיכתב. אבל זה בודדים מכל ה... אבל בוא נדבר רגע באמת על שירי יום זיכרון. ועל הסיפורים שמאחוריהם קצת. עם העיתונאי וחוקר המוזיקה דודי פאטי ממעריב מ-103. בוקר טוב, דודי. בוקר טוב, חברים. אז אספת לנו שירי יום זיכרון, ויש לך לספר עליהם, עם מה אתה רוצה להתחיל? נתחיל אולי עם כשהלב בוכה, של שרית חדד, ביצעה שרית חדד, כן. שיר של יוסי גיספן ושמואל אלבז, אחת הקלאסיקות הגדולות, נכון. בזמר העברי, אבל גם של ימי הזיכרון. זה שיר שכתב יוסי גיספן, מספר לי שהוא כתב אותו... באותו ערב שהיה את הלינץ' ברמלה ב-2000, אתם זוכרים? כן, עדיין, אפשר לשכוח. נכון, אז הוא ראה בטלוויזיה את המצב הזה, וראה שזה מצב בלתי אפשרי, שכאילו אתה צופה ואתה רואה שהורגים אנשים, אין לך מה לעשות בנידון. חוסר עונים כזה, ומהרגע, מהעצבים האלה, מהכעס הזה, הבלתי מוסבר, הוא כתב את הטקסט תוך... 5 דקות, הוא אמר לי שהמנגינה למעשה של שמואל אלבז ישבה אצלו זה שנה, כמעט חצי שנה אצלו, והוא לא צריך למצוא לזה מילים. ופתאום ברגע שהוא צפה בטלוויזיה כמו כל עם ישראל בלינץ' הזה, אז המילים יצאו לו באופן ספונטני מהלב. שזה בעצם, כמובן שיר מאוד מאוד ידוע ומושמע ביום הזיכרון, אבל לא שיר... על חייל שנפל או משהו כזה, הוא על שני חללים. לא, אבל הוא שיר שנכתב, בן אדם כותב אותו בסיטואציה שהוא רואה שבה, אתה יודע, הדמעות נפלות וזעקה לאלוהים, אתה יודע, שמה ישראל אלוהי אתה הכל יכול. נכון. זה לא שיר... מה, לא הבנתי את ה... זה לא שיר על נפילת חייל בקרב. ספציפית, בקרב, מה זאת אומרת? בלינץ'. לינץ' זה קרב. אני מתכוון לזה שזה לא שיר געגוע, זה לא שיר... שיר כללי, אתה מתכוון. זה שיר זעקה לשמיים על איך יכול להיות. נכון, זה שיר תהייה כזה. כן. בוא ננסה להמשיך הלאה. בוא למשל נדבר על הסיפור שמאחורי השיר בן יפה נולד, של רבקה זוהר, גם אחד מהמנוני הזיכרון המוכרים. נכון מאוד. זה שיר שכתב אהוד מנור לזכר אחיו יהודה ויינר, שהוא כתב לו כמה שירים, את אחי הצעיר יהודה, שגייסו את השריון, ובן יפה נולד למעשה שיר שנכתב בזמן שהייתה ברית מילה, שזה אירוע די משמח, ברית מילה לאחיין של אהוד מנור, הבן של זאב, אחיו הגדול, שגם התאבד אחרי זה, זה משפחה טרגית. בקיצור, הוא נולד בבנימינה, והברית הייתה כמה ימים אחרי שיהודה נהרג. ועליו כתב אהוד מנור למעשה את הטקסט, על עוד לא מלאו 20 לנער, שזה משפט שכאילו מצמרר ברמות. ואופו פוק סיפרה לי שלמעשה הוא כתב את זה על בחורה בשם רותי, שהייתה החברה של יהודה, הם התכתבו תמיד, ו... למעשה היא תמיד דעתה להיות איך אומרים, מאחורי הקלעים, לא שידעו עליה, להיות כזאת, שלא ידברו עליה, שלא ישאלו אותה ולא זה. ובטקס ברית המילה הזה הוא כתב את השיר הזה, בדיוק כשהוא ראה את רותי הזאת יושבת עם ראש מורכן. ועליה כתובה, השורה, סתיו הרחובות, מחר היא בת 20, זאת רותי, אך למה לא מלאו 20 לנוער? כאילו ליהודה.
וביצוע של רבקה זוהר, שמעו, מתברר ברמות מטורפות. בלתי נשכח, זה אחד מהשירים האלה, אתה יודע, שהם פוצעים אותך ככה כשמתחילים. בוא נמשיך, פשוט אני אתן לך לדבר, זה כל כך מעניין דודי, שכאילו כל שיר שתבחר עכשיו ממה ש... אותי מעניין, הגברים בוכים בלילה, הסיפור מאחור. וואה, הגברים בוכים בלילה זה סיפור בכלל, זה לא סיפור, זה סיפור שכתב, קודם כל זה סיפור שכתב אלון אבידר, הסופר, המשורר, כן. הוא כתב את זה על, הוא היה לוחם בסיירת מטכ"ל, אם אני לא טועה, בשייטת, בזמן מלחמת שלום הגליל, ב-82. והוא כתב, והשיר נכתב על החברים שלו שנהרגו, לא אנשים ספציפיים, אלא בכללי, החברים היחידה. זה שיר שבכלל הולחן על ידי בחור בשם מני קוממי. מני קוממי, אין קשר לשקד קוממי. הוא למעשה היה גיטריסט של אבנר גדסי, והוא הקליט את השיר הזה תחת שם, ביצע אותו תחת שם של שיר בשם הצועני, שזה לא קשור לאבל ולא קשור לשכול. ואבנר התלהב מהמנגינה והחליט להלחין אותה. בגלל שהיה להם איזה סכסוך משפטי, כי מני קוממי לא אישר לאבנר להשתמש בלחן, אז השופט אמר שאם אבנר רוצה להחליט את השיר הזה, הוא צריך מילים אחרות. אז הוא פנה לאלון אבידר, והמילים בקו ישר באותו רגע בסוף שנות ה-80, מהעת של אלון אבידר, על זכר... חברה, ואם תשימו לב, לא משנים אותו בימי הזיכרון כל נכון, כך. נכון, נכון. כי זה שיר ים תיכוני, אפשר להגיד, כמו את חן החייל שלי, לא תשמעו בימי זיכרון. זה מדהים, כי אתה גם, כי יש פה, קראתי קצת על התחקיר לפני, יש שירים שאתה אומר שהם בכלל לא שירי זיכרון, שכן מושמעים פה תמיד בימי זיכרון. נכון. תן, נכון, תן לנו נכון, דוגמה. אני ילד למשל, שיר בכלל משמח. איזה שיר? קצת... שמור על העולם ילד. שמור על העולם ילד, אין טקס שיום הזיכרון שלא תשמע אותו. כן. וזה שיר שבכלל דוד דאור כתב לאחיינו, על זה שהוא התגייס לצה"ל, שיר משמח, שיר עידוד. ואיכשהו זה תפס קונוטציה של שיר עצוב. וואו, אבל זה שיר שבעיבוד שלו מתחיל במין... מלאכים, תפילת מלאכים כזה. תפילת מלאכים, ויש שם איזה מין בכי כינורות כזה, שאתה... נכון. יש עוד כמה, נניח גם לאורך הים של עפרה חזה, אתה אומר שהוא לא שיר זיכרון? נכון, לאורך הים זה שיר בכלל פרידה, ילה שרוף שכתבה את השיר, נפרדה מהחבר שלה, הוא נסע לחול, היא הייתה בארץ, אז לאורך הים זה כאילו אהבה מעבר לים. זה תפס בכלל שוב. אחרי טקס רבי, כשאופה אחת השרה את זה בעצרת ליצחק רבין, השיר הזה פתאום תפס את הקונוטציה של ימי זיכרון, שזה שיר עצוב בתכלס, אבל... הכי הפתיע אותי ברשימה הזאת זה האיש ההוא של שלמה ארצי, זה לא שיר כאילו, איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, נשמע לי הכי שיר געגוע לאיזה חייל. לא, אבל שחייל שנפל כנראה. לא, הוא אומר שזה בכלל לא שיר זיכרון. זה שיר שנתן יונתן כתב בגיל 39. הוא היה במשבר גיל 40, ודיבר על עצמו בעצם, האיש הזה נתן יונתן. כן, הוא כתב את השיר על עצמו כשיר אספד, מה שיגידו עליו כשהוא ימות, כי ביאלי קשה את זה גם כשהוא היה ילד ב-30, אחרי מותי. אז נתן יונתן כתב קונטרה כזאת על עצמו, ואחרי זה כמובן, אחרי... גם שוב בעצרת רבין ששלמה ארצי ביצע את זה, אז נתן יונתן בעצמו הקדיש את השיר לזכר יצחק רבין, ואז התפס את האייקון. אבל זה שיר על יונתן, שיר אוטוביוגרפי. לפני רצח רבין זה לא היה שיר של יום זיכרון בדרך כלל? לא, לא שזכור לי. אני הייתי, אני ילד 87, אוקיי? אז אני הייתי בן 8 כשרבין זה, אבל לפי מה שסיפרו לי כל מיני אנשים וכל מיני מגישי רדיו, השיר הזה התנגן בימי הזיכרון, אבל לא כשיר זיכרון. זה היה כאילו שיר רגיל, עצוב, אתם יודעים, איפה יש שם אנשים כמו האיש ההוא, זה מעשה שיר שנתן יונתן לעצמו. כן, זה פשוט, יש שירים, אתה יודע, שעולה לך בראש, אתה יודע, תמונות שחור לבן של איזה מישהו עם בלורית וזה, זה אחד השירים האלה. אבל שיר שבאמת, אתה יודע, אני חייב להגיד, יש המון שירים שאתה פשוט מתחיל לפקוט כשאתה שומע אותם ביום זיכרון, אבל באמת השיר בעיניי שעושה את העבודה במרכאות, אני אומר, מה ברך? לא, פרי גנך. פרי גנך, נכון. השיר של אביבה אבידן. אני מסכים איתו על מעברך, אבל מעניין. לא, אביבה אבידן, וכמובן... אז מה הסיפור מאחורי השיר? יוני רואה כתב בלחין. סיפור על... יוני רואה כתב לזכר חבר שלו מנתניה, מילדות, חן ברוד, זיכרונו לברכה, שנהרג. יוני רואה ישב בוקר אחד עם חברים, באיזה בית קפה בנתניה, וראה איזו אישה עוברת...
והוא לא זיהה אותה, ואז החברים שלו אמרו שזאת אמא של חן, והוא הכיר אותה טוב, כי הוא גדל אצלה, כאילו הוא בילה אצלה הרבה, והוא ראה שהיא השתנתה לחלוטין, והוא הבין מה העבר עשה לאישה הזאת, לא, והשורה, השורה שם, אתה יודע, שאומר, הבן, הבן, הבן שהלך, זה פרי גנך, את פרי גנך, מי לך ישיב, אתה יודע, מי, זה, לחשוב על, אתה יודע, באמת, הדימוי הזה של אישה שבגן, שלקחו ממנה את, את, את פרי הבטן שלה, אתה יודע, זה, תגיד, בדיון שקצת ניהלנו לפני זה, דודי, חווה אלברשטיין היא קול של זיכרון פה שנים, למה היא לא, אתה יודע, זאת אומרת, היא נעלמה מהתקסים ומה... זה, אתה גם שמת עליהם? אולי לי נראה שזה מרצון. כן, אולי לא רוצה, כי שר את זה בהופעות, ואולי לא רוצה להתמתג יותר מדי כזאת ששר את השירים האלה, יש לה כמובן רפרטואר עצום של שירי זיכרון, ו... וגם שלמה ארצי אתה לא תשמע לא שר את האיש ההוא, אולי רק במקרה מיוחד, נדיר, אבל לא, לא בתקסים. בדרך כלל, זה סלמרים קבועים ששרים את זה. כן, וואי, זה מה זה, מה זה מעניין, אני יכול לדבר על זה שעות, אבל... גם חווה אלברשטיין באמת שרה את שירי יום הזיכרון של ארץ ישראל, אתה יודע, היא הממלכתית, הטקס הזה, אבל שאתה שומע אביבה אבידן, והזעקה הזאת של אלי לוזון, שזה, אתה יודע, לא, כל... בסדר, כל אחד והסגנון זה... שלו, אתה יודע, כשאני שומע יכול לזכור, אני גם לא, לא, נמס. בשניהם אתה, בשניהם אתה נמס, בשניהם אתה בוכה, אבל באמת זה מגיע ממזרח ומערב. דודי, אני מעניין אותי, אתה יודע, כבן אדם שחוקר מוזיקה, מה בעיניך שיר יום הזיכרון, שאתה יודע, שהכי פוצע אותך? מה עברך? מה עברך? כן, אין מה לעשות, מה עברך זה... זה תמיד פוצע אותי. כן? תן לנו את המילה, סיפור מאחוריו. זה שיר של רחל שפירה כתבה לזכר אלדד שהכירה בקיבוץ, ויאיר רוזנבלום חיפש אז שירים ללהקת חיל הים, במקרה הוא ראה אותה, היא לא כתבה אז יותר מדי שירים, לא הייתה מוכרת, והוא נתקל בטקסט הזה, באחד המגזינים, ו... החליט להלחין אותו, זה השאר היסטוריה. שיר אבל שאם לא רבקה זוהר הוא לא מרגש אותי בשביל זה. השירים האלה כמו אצלנו בגן שהם בסוף נותנים לך את הטוויסט הזה שמדובר בעצם במישהו שנפטר. דודי פטימר, מה זה מעניין, העיתונאי וחוקר המוזיקה, תודה רבה לך על האייטם הזה. תודה לך שנדע רק ימים שמחים. אמן, תודה.